נפצעתי באורח אנוש מפיצוץ מטען חבלה על גדר המערכת. פתאום אני רואה אותו קם ורץ אלינו. אי אפשר להסביר את זה, נס. אני שחקן של מניטה, תמיד הייתי. להכין ארוחת ערב יש הרבה מאוד קושי. זה אירוע בשבילי להחליף טיטול. לא לזוז. היה קשוח. אבאלה, סדרה חדשה. בקרוב, בהוט ריל. הוט, הבית של היצירה הישראלית.